שלום, אמיר אגמי, גיא אגמי, אחי, אנחנו משפחת אגמי, הגעתם לעסק משפחתי של המאפייה. העסק הוקם ביוקנעם על ידי האבא בשנות ה-70, לאחר מכן בשנות ה-90 הצטרפנו לאחר שחרור מהצבא. חיפשנו מקום לגדול והגענו לפארק תעשייה. אנחנו התפתחנו בד בבד עם ההתפתחות של הפארק, קנייה של שטח נוסף, הרחבה של המפעל, הכנסת ציוד יותר מתקדם, עבודה מאומצת של הרבה שנים. כל זה כמובן בשיתוף פעולה מלא של הפארק. אין לי מילים יותר טובות מלתאר את השיתוף פעולה. היינו צריכים עכשיו מקומות חנייה, נסללו מקומות חנייה. היוו אותנו ובסוף עמדו בכל הדרישות שביקשנו, ומשרי אווירה הרבה יותר טובה מהאווירה לחוצה שאני רואה באזורי תעשייה אחרים. מפעל תעשייתי זה לא הדבר הכי קל בארץ, וזה עושה לך תחושה טובה. זה כיף להגיע כל בוקר לפארק.